שלום לכולם, חוק לישראל במדבר יום רביעי. אלה קרואי העדה, נשיאי מטות אבותם, ראשי אלפי ישראל הם. אלה קרואי העדה, נשיאי מטות אבותם, ראשי אלפי ישראל הם. אלין מערער, כדשתה, רברר, שבטה בבטאון, ראשי אלפיה דישראל אינון. ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקבו בשמותם. ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקבו בשמותם. אשר נקבו בשמות. ודבר משה ואהרון יד גבריה אלין די התפרשו בשמהן. ואת כל העדה כאילו באחד בחודש השני התיילדו על משפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגולגולותם. ואת כל העדה כאילו באחד החודש השני התיילדו על משפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגולגולותם. ואת כל כנישתא הכנשו בחד באחד תדינה והתייחסו על זריתון לבית אבטהון במינין שמהן מבר עשרין שנין ולעילה לגולגולתון. אמרנו כבר בשיעורים הקודמים, פרשת במדבר, שהתחילו בעצם לספור גברים מעל גיל 20, שהם בעצם יוצאי צבא. פעם היו בעצם מגייסים מגיל 20 ומעלה, שבעצם הבן אדם היה מקבל את הדרגת נשמה שלו, שהיה לו שכל גם מה שנקרא מוכין, לקבל החלטה ולהבין אם הוא מסוגל או לא. לקבל החלטה כמובן לא אם הוא מתגייס לצבא או לא, זה היה כבר נתון לכל מיני שיקולים, אבל שיהיה לו את האסכולה השכלית שלו, בעצם את היכולת השכלית בעצם להבין מה הוא רוצה מהחיים שלו בכלל. ועד כל כנישתא הכנשו באחד לערכה תנינה יכתחו כל עזרתון לבית אבטהון במינים שמהן מבין 20 שנה לגולגולתו. אוקיי. כאשר ציווה אדוני את משה והפקדם במדבר סיני. אוקיי. כאשר ציווה אדוני את משה והפקדם במדבר סיני, כמה די פקיד אדוני יד משה ומנון במדבר ספירניים, ויהיו בני ישראל ראובן בכור ישראל תולדותם משפחותם לבית אבותם מספר שמות לגולגולותם כל זכר מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא. מה שאמרנו. ויהיו בני ראובן בכור ישראל תולדותם למשפחותם לבית אבותם מספר שמות לגולגולתם כל זכר מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא. ואהבו בני ראובן ברוך די ישראל תולדהון לזרעותהון לבית אבותם במינין שמען לגולגולתהון כל דחורה מבר 20 שנים ולעילה כל נפק חילה. פקודיהם למטה ראובן 46,500, פקודיהם למטה ראובן 46,500. בעצם זה הכמות, מיניון שבטי ראובן, לפי 500. אוקיי, זה בעצם החלק של התורה. אוקיי. אלה קרואי העדה ראינו בפסוק ט"ז, רש"י מפרש אלה קרואי העדה נקראים לכל דבר חשיבות שבעדה. אלה שהם בעצם קרואים, הם הנחשבים בעצם. את האנשים האלה, את 12 הנשיאים הללו. אוקיי? בעצם 12 שבטים. אם אתם מחשיבים את יוסף שהיה לו את אפרים ומנשה, אפשר להגיד שזה 13 שבטים בתכלס, אבל ברמת העיקרון מחשיבים את זה כ-12. אשר נקבו לו כאן בשמות, והתיילדו על משפחותם, הביאו ספרי יחוסיהם ועדי חזקת לידתם, כל אחד ואחד להתייחס על השבט. בעצם אנחנו צריכים להראות גם את האילן יוחסין שלהם וכו'. טוב, אז בעצם החלק הזה אנחנו לא נכנסים יותר מדי לעומק, וטובים גימטריות, סודות ועניינים, פה די משאירים את זה פשוט, והפשט הוא מספיק טוב, מה שנקרא. דיברנו על הקטע של בן 20, וכו'. טוב, עכשיו אנחנו בנביא משה ב'. לכן, עכשיו שוב זה המשך למה שהיה בסרטון הקודם, כן? לכן, הנה אנוכי מפתיה והולכתיה המדבר ודיברתי על ליבה. כן? דיברתי על ליבה, פתאום פה מתחיל כבר שלב של פיוס, לפייס. כן? אגב, לא אמרתי את זה, אבל מדבר, יכול שאמרתי את זה, יכול שלא, לא זוכר, במדבר, כן? מה זה במדבר? מדבר זה משון מדבר, אוקיי? במדבר קיבלנו את התורה. במדבר היינו 40 שנה, כי הדור ההוא חטא בחטא המרגלים, אז זה ההכנה של 40 שנה, כדי שהדור הבא ייכנס. שזה דור שלא טעם עבדות. זה דור שהוא נולד לחופש. אז דור שנולד לחופש זה דור שמסוגל לבוא ולכבוש את ארץ ישראל בעצם. בית מדבר, אני גם מפרש את זה איך בן אדם בעצם הוא מדבר על ידי שתי צדדים שיש לו. יצר הטוב ויצר הרע. ואפשר לפרש את זה בעוד צורה. מדבר עם בורא עולם, לדוגמה, גם שטוב לו וגם שפחות טוב לו.
זה עניין של בית מדבר. אוקיי? מדבר זה גם מקום שהוא צנוע, הוא מקום ריק, הוא מקום פתוח, הוא מקום שהוא שמה מכל אגו, מכל יחוס, מכל שטות, מכל דמיונות, ושם נחשפת האמת האמיתית. וזה למה אומרים גם, התורה לא התקבלה על ההר הכי גבוה, נגיד הר האברסט, כי בעצם זה בא לרמז לנו שהבן אדם לא צריך להיות גבה לב וגאוותן. מצד שני, גם לא קיבלנו אותו על מישור. זאת אומרת שלא יהיה יותר מדי רפוס ונמוך, אלא קיבלנו אותו על הר סיני. הר סיני הוא לא הכי גבוה, לא הכי נמוך, הוא הר ענב. מה זאת אומרת ענב? ובאופן לא מפתיע, האיש שקיבל את התורה מבורא עולם ומסרם לבני ישראל זה משה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. משה רבנו. משה רבנו עלה לשם ומשה את התורה ובעצם סרם לישראל. ענבה זה למה הר סיני הוא מצד אחד לא הכי גבוה, לא הכי נמוך. להורות לנו, אל תהיה גאוותן, מצד שני גם אל תשפיל את עצמך. אל תהיה שפל. תדע את הערך שלך מצד אחד, מצד שני תהיה גם ענב ולא גאוותן. זה האיזון. מול בורא עולם תהיה שפל. מול בורא עולם. מול בני אדם, איך אומרים? תהיה חכם, תיזהר. לכן הנה אנוכי מפתיע והולכתיה המדבר ודיברתי על ליבה. גם אומרים, גם אליהו הנביא שהלך להתנבא, באחד הפעמים הגיע למדבר סיני. ודרך הר סיני התנבא. יש הרבה פה סודות, עניין של למה דווקא סיני, למה לאו דווקא שואה גם פיזית שם, גם רוחנית אפשר. סיני זה בעצם, כמו שכתוב, כל יום יוצאת בת קול מהר סיני וצועקת, ובעצם זועקת זעקה. כן? לא זוכר בדיוק מה זה, אבל הזעקה על אוי לכך שלא שומרים את התורה, אוי לכך אנחנו לא מבינים את המסר, אוי לכך אז כל יום יוצאת משם בת קול, מסיני. זאת אומרת, הדיבור מסיני הוא לא נגמר. הוא עדיין קורה. זה לא שזה היה אז בהיסטוריה, זה כמו שהחגים חוזרים על עצמם, למשל חג הפסח. אותו הערה של חג הפסח, באותו יום של חג הפסח ולאורך כל החול המועד, יש הערה, יש שפע גדול, כמו שהיה אז. אז זה חוזר עצמו, זה סייקלים בעצם, כן? אוקיי. אני אדלק פה על התרגום אונקלוס, כדי להתמקד, ונתתי לה את קרמיה משם, ואת עמק אחור לפתח תקווה, וענתה שמה, כי ימי נעוריה, וכיום עלותה מארץ מצרים. זאת אומרת, פה בואו נאמר, אוקיי, אחרי שהיא בגדה בי, אחרי שעשתה, כן, אנחנו, כנסת ישראל בעצם, שוב, אנחנו פה מדברים על נבואה של הושע, כן, אז השפה, שוב אני מזכיר, השפה היא מאוד ציורית, מאוד מטאפורית, so called, אוקיי? ונתתי לה את קרמיה משם ואת עמק אחור, אוקיי? כרם זה בעצם אוסף של ענבים, והעם ישראל נמשלו לענבים, ליין, זה למה אנחנו מקדשים על יין, זה בעצם תוספת שדרבנן הוסיפו, כן? קידוש המקורי היה לחם, כן? ואז הוסיפו את העניין של היין, לרמז לנו שהיין, הענבים הם משתפכים עם הזמן. שימו לב, עץ הענבים, למשל סתם עכשיו, יש לו יכולת להסתדר בכל מצב. הוא לא כמו עץ רגיל שחייב לגבוה למעלה, הוא יכול גם לרדת למטה ולהתפתל וללכת, הוא ימצא את הדרך שלו. ככה עם ישראל, אנחנו יודעים למצוא את הדרך שלנו לעלות מעלה. וגם אם אנחנו בירידה, אנחנו נמצא את הדרך לעלות למעלה. אפשר גם לקרוא את זה קרמיה, כרם השם. זאת אומרת, הוא בא לפייס פה ובעצם לתת ברכה.
את כרמי המשען ואת עמק החור לפתח תקווה, לפתח תקווה. יש פה סוד, יש פה פתח של תקווה. אין ייאוש בעולם כלל, יש תמיד פתח לתקווה, כן? וענתה שמה כימי נעוריה וכיום עלותה מארץ מצרים. כן? שעלינו מארץ מצרים, בעצם היינו בשיא תפארתנו, אחרי קריאת ים סוף, קבלת התורה וכו', כן? כרמיה, כן. רש"י מפרש פה כימי נעוריה, שישבה במצרים ימים רבים, וביום עלותה, שצעקה להם ממצרים מתוך שעבוד וגאלתיה, כן גם עתה תקראי אישי, תעבדוני מאהבה ולא מהירה. כל התהליך הזה שאנחנו עוברים עכשיו, כל הגלות זה לא סתם בעולם בא להתנכל לנו. יש פה איזשהו מסר גדול של בית ראשון, בית שני, אהבתם אותי מיראה, בטוח שגם מאהבה, כן, אבל עכשיו אתם תלמדו לעבוד אותי מאהבה, אתם תקבלו על עצמכם את התורה מאהבה. הוכחה לכך, מתי היה? בימי מרדכי ואסתר. שושן פורים, מגילת אסתר, אומרים שבקבלת התורה בהר סיני, מעמד הר סיני, אמרנו נעשה ונשמע. בורא עולם בעצם כפה עלינו הר כגיגית. אמר, אם אתם עם ישראל לא קבלים את התורה, אני מחריב את העולם. התורה היא מה שמחיה, היא מה שמחיה את כל העולם, את כל העולמות כולם. ואם אין אתם, שאתם חלק מהתורה, שנאמר, ישראל בורא עולם והתורה חד הם, חוט המשולש מהרה לא ינתק. אם אין מי שיחיה וילמד ויעסוק בתורה, אין עולמות. זאת אומרת, זה לאו דווקא איום, זה יותר עובדה חיה וקיימת. אז שמה זה היה מתוך הכרח, מתוך יראה. אבל מתי באמת קיבלנו את התורה מהאהבה? בפורים. זה אומרים פורים, זה כיפורים. שאנחנו מקבלים את התורה מהאהבה, אנחנו עובדים את בורא עולם מתוך אהבה אמיתית, ומקבלים את הדברים שלו מתוך אהבה אמיתית, אז אנחנו מגיעים למצב של כפרה, של תשובה. והיה ביום ההוא נאום אדוני, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. כן? שזה העניין הזה של לעבוד אותי מאהבה. והסירותי את שמות הבעלים מפיה ולא יזכרו עוד בשמם. כל העבודות זרות. למה דווקא, אגב, למה דווקא הבעל, בעל פאור, כן? למה לא עבודות זרות אחרות כמו השירה ודברים אחרים לא מוזכרים? למה דווקא הבעל? כי זה היה העבודה הזרה הכי בזויה שיש. זה היה, אומרים שזה היה פסל שבנוי בצורה של זבוב, בצבע, כאילו מזהב, והיו ליטרלי עושים על זה בשביל לעבוד את העבודה הזרה הזאת, ולקבל מזה דברים, השינדלדים שהיו מאחורי זה, whatever, היה צריך לעשות על זה צורה. זוועה. תבינו, עד כמה היצר של עבודה זרה הייתה הזויה פעם ומטורפת, שאנשים היו מוכנים לעשות אפילו דבר בזוי כזה. כן? והאשכרה היה לזה משיכה כאילו. והסירות את שמות הבעלים מפיה ולא יזכרו עוד בשמם. כן? וחרתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה ועם עוף השמיים ורמס האדמה וקשת וחרב ומלחמה אשבור מן הארץ וישכבתים לבטח. לא יהיה מלחמה, לא יהיה בעיות, לא יהיה כלום. ההגנה האלוקית תחזור לאיתה. או הנה הפסוק שאומרים, מי שמניח תפילין שקושרים את זה על האצבע, את 3 פעמים. הנה, הושע ב' פסוק ו' והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בזדק ומשפט, בחסד ורחמים. ואז מי שמניח את התפילין, והרסתיך לי באמונה והדעת את השם. כתוב, נכון? מלשון ידיעה, כמו והידע אדם את חווה אשתו. ידיעה עמוקה, תשוקתית, אמיתית, אהבה, הרגשה של בורא עולם. לא מה שקרה ידיעה בעלמא, או מצוות אנשים מלומדה, ככה מה שקרה לפטפט את המילים ולהריץ את הברכות, או להתפלל כאילו עושים טובה שמתפללים, כן?
אלא, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט בחסד ורחמים. מה זה בא להגיד? שכל מה שאנחנו עוברים, לטובה אנחנו עוברים. הכל בצדק ובמשפט, בחסד ורחמים. ללמד לנו מה זה אהבת השם אמיתית. אוקיי. ובצורה מאוזנת, אגב, אני חייב להגיד, בצדק ובמשפט, זה צד שמאל, צד הגבורה. בחסד וברחמים זה צד ימין. זה מביא למידת תפארת, אמת. לא רק בחסד ורחמים, לא רק בצדק ומשפט, גם וגם. לא רק מתוך יראה, אלא גם מתוך אהבה. או לא רק מתוך אהבה, אלא גם מתוך יראה. גם וגם. איזון. אוקיי. חלק הבא. כתובים, משלי למד. זה שיפט תודעתי קצת. תחת צנועה כי תיבעל ושפחה כי תירש גברתה. אם אתם זוכרים אז, שלמה המלך אמר, אם אנחנו הולכים אחורה, שיש דברים שהוא תחת 3 רגזה ארץ ותחת 4 לא תוכל שאת, הוא אמר, נכון? תחת עבד כי ימלוך. איך ייתכן שעבד משתלט על הבעלים שלו? זאת אומרת, דברים מתהפכים, כן? העבד משתלט על תארו לכם עבד, לא, גוי אפילו. עובד באיזשהו בית, נותנים לו, עושים מישהו זה, נותנים לו קורת גג, נותנים לו אוכל, והוא משתלט והופך להיות הבעל הבית עצמו. זה כאילו, זה אפשר מה שכאן. ונבל כי יסבע לכם, איך רשעים יש להם שפע? איך? כן? זו שאלה שגם משה רבנו שאל. איך צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? זה אחת השאלות הכי קשות והכי זה. יש פה כמובן הרבה עניינים. תחת צנועה כי תיבעל, ושפחה כי תירש גברתה. דוגמה מצוינת. שרה ואברהם, זוכרים? מי לא? אברהם ושרה, נכון? שרה הייתה הכרה, מה שקרה בעולם רצה, הוא תאב לבחיותיהם ותפילותיהם של צדיקים. אז ככה, בשביל שיהיה פייר, סור כל תקראו לזה פייר, אז שרה אמרה לאברהם, בוא תיקח את שפחתי, את הגר. שפחה מצרית, כן? והגר, מה שקרה, הרימה את האף, התהפכה על הגברת שלה. כן? שפחה כי תירש גברתה. זה כאילו, מיד בכלל, בבונה, חתיכה, זה כפיות טובה. צריך להסתכל מה עומד מאחורי זה. הכפיות טובה, החוסר שבן אדם הוא כפוי טובה ואין לו הכרת הטוב, זה מחריף את העולם, ליטרלי. זה מה שנקרא ימות ומוסדי הארץ. ימות ומוסדי הארץ, ממש ככה. 4 הם קטני הארץ והם החכמים מחוכמים. מה זה אומר? יש דברים שאני מודה שאני לא מבין הכל. 4 הם קטני הארץ והם החכמים מחוכמים. אז בואו נבדוק את התרגום. 4 אינון דזעירין והינון חכימין ומחכימין. לפעמים מה שעוזר זה פשוט להמשיך לקרוא את ההמשך ואז להבין דבר מתוך דבר. הנמלים עם הנמלים עם לא עז ויכינו בקיץ לחמם. הבנתי, אוקיי. 4 הם קטני הארץ, הם קטנים במימד שלהם, אבל הם חכמים, מחוכמים, מתוחכמים. הם בעצם מתוחכמים, יש להם חריפות, יש להם חוכמת חיים, מה שנקרא. אז הוא אומר, הנמלים עם לא עז ויכינו בקיץ לחמם. כבר בקיץ הם מכינים את הלחם שלהם לחורף. שנאמר בפרקי אבות, איזו החכם הרואה את הנולד. ממי אתה לומד זה מנמלה? מנמלה אתה גם לומד את החריצות, כן? שפנים, עם לא עצום, וישימו בסלע ביתם. אוקיי? בין הסלעים. זה הבית שלהם שם. שפנים, עם לא עצום, וישימו בסלע ביתם. וכנסי דם הון לא תקי ועבדי נהון אוקיי. מלך אין להרבה
ויצא חוצץ כולו. אוקיי, רש"י מפרש ויצא חוצץ, חילות ומדרש אגדה, מפרש כל הפסוק. אוקיי. יש איזה פירוש חילות ומדרש אגדה, צריך לחפש את זה. מלך אין להרבה, אין להרבה בעצם מלך, ויצא חוצץ כולו. בוא נראה, וקמצא דמלכה לית להון, ומתקנשין כולהון כחדה. התרגום מנקולס פה עזר לי. ושימו לב, מלך אין להרבה, זאת אומרת, אין להרבה. הרבה זה כמו מכת הרבה במצרים, כן? אין להם איזשהו מנהיג, כמו למשל דבורים, יש להם את המלכה, כן? מאמין שגם נמלים, יש מלכת נמלים, משהו כזה. הרבה, לפי מה שכתוב, אין לו איזשהו לידר, איזשהו מוביל, איזשהו מלך, כן? ויצא חוצץ כולו. אז התרגום אונקלוס אומר, וקמצא דמלכה לית להון, אין מלך, כן? מלכה, דמלכה לית להון, ומתקנשין כולהון כחדה. מתקנשין כולהון, זאת אומרת, הם מסומכנים, הם יודעים לאן ללכת, מה לעשות, איך, יש ביניהם תקשורת. אין להם מנהיג, ובכל זאת יש להם תקשורת. כן? זה תראו, מה זה החוכמה שקדוש ברוך הוא נתן לשלמה המלך. שהוא ידע בכל דבר בטבע לראות דפוסים וללמוד מהחוכמה הזאת. מהחוכמה שיש בטבע. הטבע גימטריה, הטבע זה גימטריה 86, זה אותו גימטריה של אלוקים. כן? סממית בידיים תטפס, והיא בהיכלי מלך. אוקיי? והקמתה דמסקה בידה ועמדה בביתה דמלכי. סממית בידיים תטפס, והיא בהיכלי מלך. צריך להבין קודם כל מה זה בכלל סממית. בואו נשנה לעשות גוגל. מה זה החיה הזאת סממית? סממית. זה זיקית, סוג של זיקית. סממית הבתים. סממית בידיים תטפס, זאת אומרת היא יודעת לטפס בכל מקום, והיא בהיכלי מלך. סממית, זה כמו זיקית. היא כל כך זהירה וקטנה, והיא יודעת לטפס בכל מקום, והיא תדע להיות בכל מקום. היא תדע להיות אפילו בתוך ההיכל של המלך. אני יכול לפרש את זה גם על אנשים שהם כמו זיקית, כמו היועצים של מלך, שהם יודעים איך לטפס למקום מאוד מאוד גבוה. ולהגיע עד להיכל המלך. או אפשר להגיד את זה על מישהו צדיק, שהוא היה כזה. אהוד בן גרה. שמעתם על אהוד בן גרה? מי שלא חבל. אהוד בן גרה, אפשר להגיד, אני חושב שהוא בין המתנגשים הראשונים בעולם, אם לא הראשון. הוא עשה זה בצורה כל כך... עגלון מלך מואב, המואבים שלטו בעם ישראל, רדו בנו בעצם. אהוד בן גרה, בין המנהיגים של עם ישראל, בין תקופת השופטים, עוד טיפה לפני שמשון, לא יודע כמה טיפה, אבל לפני שמשון הגיבור. אהוד בן גרה הוא בעצם היה סוג של מנהיג. הוא היה קודם כל היה שופט בעם, הוא היה אחד מגדולי הדור. גם שמשון הגיבור, אגב, הרבה אנשים מבינים, חושבים שזה דמות כזאת. הוא היה לו כוחות, היה לו דברים, כן, היה לו כוחות על טבעים, אבל הוא היה כאילו גדול הדור. אתה חושב שזה היה הרב עובדיה יוסף עם כוחות על טבעים. ממש ככה, כאילו תקראו טיפה את המדרשים, תבינו מה אני מדבר. אבל זה, besides the point, זה נושא אחר בפני עצמו. אבל אהוד בן גרה, הוא עשה תכסיס. הוא ועוד קהל של בעצם נציגים של עם ישראל באו לתת שורה לעגלון מלך מואב, אב בשר שמן כולו כזה. ואז אחרי שהם שמו את השורה הם יצאו, ואז הוא אמר, חבר'ה, אני צריך לחזור שנייה. חזר אחורה, אמר לשומר, שומע, עם ישראל מתכננים להתנקש במלך, זה, כדאי לך להכניס אותי. ולא כדאי שאתה תעכב אותי, כי חבל על הזמן, לא יהיה מה יעשה לך המלך. עשה איזה תכסיס, נכנס, האמינו לו. ואז הוא בא לעגלון מלך מואב, כולו שמן, יושב שם ככה במרפסת שלו,
ואז הוא כזה הרים את היד, דבר השם אליך. עכשיו העגלון כולו היה מאופנת, אמרו וואו, נבואה מאלוקי ישראל. בזמן שהוא מרים את היד, שולף סכין שלק, נותן לו שם דקירה, חותך לו את המעיים, לא יודע מה. איך? בדרך יצא החוצה, נותן למאבטח שם, לשומר איזה כמה שקלים, אומר לו וואלה, כל הכבוד סחטיין עליך ששמרת על הסוד בינינו וזה וזה. משום מה, כשאני קורא את זה סממית, זיקית, באדם תטפס, והיא בהיכלי מלך. אז אפשר לקחת את זה גם כמובן בקטע טוב, כן? מטורף בקיצור. טוב, יש עוד משנה, סנהדרין עכשיו, דיני ממונות, שוב, זה אני מדלג, ארוך, אפשר לעשות לזה סרטון מפני עצמו. יש פה את הגמרא, סנהדרין, אבל גם זה צריך קצת להתפלפל, זה יכול לקחת זמן. גם ענייני ממונות. בואו נדלג לזוהר. רבי שמעון פתח, לדוד אליך אדוני נפשי אלוקי, בך בטחתי. כן, תהילים כ"ה. מצטטים את תהילים כ"ה. ואז בעצם כתוב פה, שואל, מה ראה דוד לסדר שבח זה כך? שכל השבחים שהם בסדר א' ב', כולם שלמים, וזה חסר, שאין בו וו. אין פה בעצם את הוו המחברת, כן? לדוד אליך אדוני, נפשי אלוקי, בך בטחתי. איפה, אז בעצם שאלה, איפה הוו פה? ולמה הוא סדר זה לנפילת אפיים? עושים את זה בנפילת אפיים בתפילת שחרית אחרי 18, בימים שיש בהם תחנון, אז עושים נפילת אפיים. ואז אומרים לדוד אליך השם, נפשי אלוקי וכו' וכו'. ולמה הוא סדר זה לנפילת אפיים? אלא רזה הילה וכו'. זאת אומרת, זה איזשהו סוד כמוס עליון. הוא משיב, אלא סוד עליון הוא, גנוז בין החברים. בשעה שנכנס הלילה, האילן התחתון שעמה ותלוי בו, עץ הדעת טוב ורע. זה כן, כאילו אני פשוט מהלימודים שלי מכיר את זה. שהוא מלכות מצד הדין, פורס ענפיו ומכסה הכל, ועל כן נעשה חושך, וכל בני העולם טועמים טעם המוות, והאדם מקדים עצמו ונותן לו פיקדון נפשו. הוא מפקידה בידו בפיקדון למשך זמן הלילה, שהחזירה לאור הבוקר. ומשום שלקח הנפש בפיקדון, חוזר הפיקדון לבעליו בשעה שבא הבוקר. וכשבא הבוקר והפיקדון חזר אליו, צריך לברך את הקדוש ברוך הוא שהוא נאמן העליון. אחר שקם משנתו נכנס לבית הכנסת, מעטר עצמו בתפילין, ומתכסה בכיסוי של ציצית, נכנס ומעטר עצמו תחילה בקורבנות. אחר כך מקבל עליו עול מלכות בסדר השבחים של דוד, שהם סדר של עול מלכות, ובסדר שבחים זה, הוא משרה עליו העול ההוא. אחר כך סדר תפילה דמיושב, שהיא כנגד המלכות, וסדר תפילה דמעומד, שהיא כנגד זעיר אנפין, לקשר אותם. זה ומלכות. ביחד, לקשר אותם ביחד, אוקיי. תחי זה, בואו רואה, סוד הדבר, על פי שהתפילה תלויה במאמר ובדיבור הפה, מלכות פה, תורה שבעל פה, כתוב בפתח אליהו הנביא. מלכות פה, תורה שבעל פה. בעצם הפה זה המלכות, והלב זה זעיר אנפין, זה הזה. כשם שלמעלה לקח למטה. אנחנו מה שכאן נבראנו בצלם אלוקים, בדמות תבניתו. לא שאלוקים חלילה אינו גוף ואינו דמות הגוף, אבל נבראנו בצלם אלוקים. אוקיי? אז המלכות זה הפה, הזה זה הלב. אז מה זה אומר בשפה פשוטה? שמתפללים בכוונת הלב יש ייחוד זון. ייחוד זון זה ייחוד זה ונוקבה. פה ולב, לב ופה. יש ייחוד. שמתפללים בלי כוונת הלב, זה כגוף ללא נשמה. העליתי על זה גם איזשהו סרטון קצר, כן? יכולים לצפות בזה. סוד הדבר, אף על פי שהתפילה תלויה במאמר ובדיבור הפה, הכל תלוי בעיקר בתחילה במעשה, ואחר כך באמירה ובדיבור הפה. מהו המעשה? אלא המעשה ההוא שעושה אדם תחילה, הוא כאין התפילה, ולא יתפלל לאדם תפילה, עד שיראה מעשה תחילה כאין תפילה.
המעשה שבתחילה הוא בשעה שאדם קם משנתו, זה המעשה. צריך לתאר עצמו תחילה, דיינו שיעשה צרכה, ואחר כך יקבל עליו העול הזה, לפרוס על ראשו פריסה של מצווה. זאת אומרת, לקום, לשטוף משקה, לעשות נטילת ידיים, ברכות השחר, וכו' וכו', להתעטף בטלית, להניח תפילין וכו'. אחר כך יקשור קשר איכות, שם תפילין, תפילה של ראש, תפילה של יד, קודם כל יד אחרי זה ראש כמובן, ולתקן אותם בקשר אחד, בשמאל ועל הלב, כמו שהעמדנו, שמאלו תחת ראשי, כן, שמאל תחת ראשי, וימינו תחבקני, כן, זה בשיר השירים. וכתוב, סימני חותם על ליבך, כחותם על זרועך, נכון? זה גם שיר השירים. דהיינו תפילה של יד, תפילין, או שאומרים תפילה של יד, או מתכוון תפילין של יד. שזה כנגד הלב. הוא כבר האמנו, וזהו המעשה שצריך לעשות בתחילה. אחר כך, בשעה שאדם נכנס לבית הכנסת, יתאר עצמו תחילה בקורבנות, בדיבור הפה. דהיינו שאומר פרשת הקורבנות. המון אנשים מדלגים על קורבנות, במיוחד במנחה דווקא. שחרית אומרים פעמיים קורבנות, בהתחלה ובסוף של התפילה, שזה כנגד עולם העשייה. כן, שזה העולם הכי נמוך בעולמות הקבלה, כן, עשייה, יצירה, בריאה, אצילות. יש גם אחרי זה אדם קדמו, אבל זה כבר נוגע לאינסוף כבר. לא שהאק זה האינסוף, אבל זה כבר החלק הכי קרוב לאינסוף. אז קודם כל תחילים בעשייה. אוקיי, בדיבור פה, דהיינו שאומר פרשת הקורבנות, ואחר כך יקבל עליו עול מלכות, לפרוס על ראשו בשבחים של דוד המלך. כן? שזה כבר כנגד עולם היצירה, אגב, כן? המזמור תהילים שאומרים שם, כאילו בתפילת שחרית. כן, המעשה של הפורס על ראשו פריסה של מצווה, שהוא כנגד מעשה הציצית, ואחר כך תפילה דמעומד, שהיא סוד זה. זה אירנפין. אוקיי? שהוא כנגד המעשה של תפילין של ראש, וזה כנגד זה, המעשה צריך להיות כעין הדיבור, כי ודאי במעשה ודיבור תלויה התפילה. ואם פוגם המעשה, אין הדיבור מוצא מקום לשרות עליו. זאת אומרת, אם עכשיו, סתם דוגמה, לא עשית נטילת ידיים על הבוקר, ולא עשית את הצרכים שלך, ובאת, התפלת בשוקץ, ולא הנחת תפילין, או לא שמת טלית, ולא שטפת, לא הכנת עצמך מעשית, אין הקדושה יכולה לשרות עליך. אוקיי? זה כאילו, זה כמו שאתם רוצים, לא יודע, משתמש במסננת, לסנן איזשהו משהו, מים נגיד, אבל מסננת כולה מלוכלכת. איך אתם רוצים שהמים יסתננו? כאילו, אותו דבר. כאילו, אותו רעיון. אין הדיבור מוצא מקום לשרות עליו, ואינה תפילה, והאדם הוא נפגם למעלה ולמטה. כי צריכים להראות מעשה ולדבר עליו דיבור, וזוהי תפילה שלמה. אוי לאדם שפוגם תפילתו, עבודת אדונו, עליו כתוב, כי תבואו לראות פניי, כי תבואו לראות פניי וגרום, כן. זה כאילו, אתם באים לראות אותי וכאילו אתם מזלזלים, זה כמו שאתה תבוא למלך, כולך, איך אומרים, בלוי ומזלזל, ואתה מדבר את הדיבור בלי, אתה מזלזל בי כאילו, במלך. גם כי תרבות תפילה אינני שומע, כי במעשה ובדיבור תלוי הדבר. זאת אומרת, לפני שיש דיבור התפילה וכוונת הלב, צריך קודם כל מעשה, בסיס, תשתית. וזה גם מרמז על זה שבן אדם צריך לסדר את מעשיו. זאת אומרת, שיהיה איש מוסר, ירא שמיים, שיכבד את הבריות וכו' וכו'. טוב, הלכה, הרמב"ם הלכות תפילה פרק ו', אין המתפלל מפסיק תפילתו, אלא מפני סכנת נפשות בלבד. ואפילו מלך ישראל שואל בשלומו, לא ישיבנו. ביבי בא ושואל אתכם, מה שלומך? בעצם תפילה לא מפסיק. אבל פוסק הוא למלך עובדי עבודה זרה, שמא יארגנו. כן, אם עכשיו אתם, כן, באיזושהי מדינה זרה, ובא, יש שר או מלך, ויש חשש שיהרגו אותך, כי יש אנטישמיות, ולא תענה, ויכול להרגו אותך, אז כן צריך לענות. היה עומד בתפילה, הוא ראה מלך עובדי עבודה זרה, או אנס בא כנגדו, אנס זה יכול רוצח, גנב, כן, בא כנגדו יקצר, ואם אינו יכול להפסיק, וכן אם ראה נחשים והקרבים באים כנגדו, אם הגיעו אליו והיה דרכן באותם מקום שאין ממיתין, פוסק ובורח. ואם לא היה דרכן להמית, אינו פוסק. זאת אומרת, אם זה נחש לא ארסי, אתה לא מפסיק. אם יש לך חשש שזה נחש ארסי, אין ברירה. כן. נשים ועבדים וקטנים חייבים בתפילה,
וכל איש שפטור מקריאת שמע פטור מן התפילה, וכל המלווין את המת, אף על פי שאין למיתה, צורך בין פטורין מן התפילה. אוקיי, בסדר, זה מי שרוצה קצת ככה להעמיק. טוב, ובעצם ספר חסידים, סימן נ"ה. יעביר על מידותיו למען יתכפרו פשעיו, שנאמר, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע. וכל הנבזה בעיני האדם, שלא מחמת מעשים רעים, עתיד שיתעלה, שנאמר, הנה ישכיל עבדי, ירום ונסע וגבה מאוד. ומי הוא אותו שכתוב עליו במקרא שלאחריו, נבזה וחדל אישים. אמר רב מטיבתא, היימן דהיו זעיר, היו רב מען דהיו רב יהיו זעיר תועבת השם, כל גבל לב. כן, גאוותנים זה, אצל השם זה תועבה גדולה מאוד. האדם הנבזה והנמאס, איך הוא מתגאה? האם הוא ברזל וכי בשרו נחושת כאילו? הלא בשר רימה ותולעה גם בחייו הקינים אשר בראשו בבשרו, ואיך יתגאה ליבו, לכן טוב לו להשפיל את גאוותו ואת רום עיניו, אם ניצחו מוטב, ואם לא, אם כאילו האדם ניצח את הגאווה שלו טוב מאוד, ואם לא יזכור לו יום המיטה. יום המיטה, אם יש לך נטייה להיות גאוותן, תחשוב על יום המיטה, וואלה, לא להתגאות. דבר מאוד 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 גרוע ומאוד שנוא אצל בורא עולם. ואצל בני אדם, אגב גם, כן? מי אוהב גאוותנים? זהו, זה להיום, תודה רבה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.